שלום עדנה. שלום לבן. אני מבין שנכנסתי למספרה מאוד מיוחדת. כן, נכנסת לגווין אפריקה, מספרה מאוד מיוחדת, שאני עושה הכל. גם מספרה רגילה, ובנוסף אני עושה גם צמות, רסטות, ורסטות מיוחדות גם. זאת אומרת, בין השאר את גם מתמחה, חוץ מלספר שיער רגיל, את גם מתמחה בלספר שיער אפריקאי. כן. במה הוא שונה בעצם מהשיער הרגיל? השוני הוא שבבית ספר לספרות האפריקאים לא באים. לכן פה במספרה עצמו באו הקליינטים, הם לומדו אותי איך לספר אותם. והשיער עצמו הוא שונה משיער רגיל? השיער מאוד שונה. ושיער אפריקאי צריך לספר אותו שהוא עדיין יבש, וכמובן ללכת לפי הביקוש של הקליינט. תראי לי למשל חומרים שאת משתמשת כדי לעצב את השיער הזה. שיער אפריקאי מאוד קשה, אז לכן יש לנו חומרים מאוד מדהימים, כמו למשל פה יש לנו החלקת וויט לשיער טוב, ופה יש לנו מאוד חזקה לשיער מאוד קשה, ויש לנו פה חצי נשים, אנחנו קוראים לזה, ויש לנו פה פתחת טלטלים לגבר. מי שרוצה טלטלים יותר קל לסילוק כאן. ובנוסף יש לנו פה שומנים שהם מאוד חזקים לסוג שיער אפריקאים, מאוד חזקים. ופלוס, שם יש לנו כל מבחר תוספות בשביל לעשות צמות, רסטות. כל מי שרוצה אורך ונפח או קצת תוספת שיער, אני מוסיפה את זה, וכל אחד יוצא מה שהוא רוצה פה.